שלום תלמידים צדיקים, איזה כיף שאנחנו נפגשים לעוד סוגיה. והיום אנחנו בסוגיה 17, ממשיכים עם הסדר הרגיל שלנו, ציטוט מהפסוק, מהמשפט, מהפסוק בנביא, ודרשה על הפסוק. אז בואו ונתחיל. אז הציטוט הוא כזה: וחנה היא מדברת על ליבה. אמר רבי אלעזר משום רבי יוסף בן זמרה, על עסקי ליבה. מה זה על עסקי ליבה? אמרה לפניו, ריבונו של עולם, כל מה שבראת באישה, לא בראת דבר אחד לבטלה. עיניים לראות, ואוזניים לשמוע, חותם זה אף להריח, פה לדבר, ידיים לעשות בהם מלאכה, רגליים להלך בהן, דדים להניק בהן. דדים הללו שנתת לי, על ליבי, למה לא להניק בהן? תן לי בן ואניק בהן. אוקיי, אז בואו נראה מה הגמרא אומרת. מה זה היא מדברת על ליבה? מה הכוונה? אוקיי, אז בתפילת חנה נאמר, וחנה מדברת על ליבה. הביטוי על ליבה מעורר תמיהה והגמרא דורשת אותו. אז בואו נקרא, תראו, אנחנו פה, זה מסודר. יש פה את מי שאמר, זה הציטוט כמו שאמרנו, ואז היא אומרת לו בעצם טענה כזאת: כל מה שבראת באישה לא בראת סתם. אם בראת לבן אדם איברים, הוא צריך להשתמש בהם. בראת לנו עיניים, אוזניים, אף, פה, ידיים, רגליים, ובראת לי גם את החזה של האישה כדי להניק את התינוק. ולמה נתת לי את זה אם אתה לא נותן לי תינוק? בשביל מה בראת אותי ככה? אוקיי, אז בואו נמשיך הלאה. בסוגתנו חכם הדורש ממסוגת. מי החכם? אז זה רבי אלעזר משום רבי יוסף בן זמרה. בשם מי אומר את דבריו? בשם רבי יוסף בן זמרה. אוקיי, ואיזה מילים הוא דורש? אז זה המילים שמסומנות בצהוב. ממשיכים. רק שפתי הנאות וקולה להישמע, זה המשך המשפט, הפסוק. לשון הפסוק קצת תמוהה, שהרי אם כוונת הפסוק היא שחנה מדברת אל עצמה, אל ליבה בלחש, מדוע כתוב על ליבה? שמזה נשמע כאילו מדברת ומספרת על הלב שלה. כיוון שכך דורש הגמרא מילים אלו. זאת אומרת, מה מוזר פה? זה לא מדברת אל ליבה, אל עצמה, אלא על ליבה. זאת אומרת, מספרת על הלב שלה. אוקיי? ואת כל השאר הסברנו. ממשיכים. לכן תן לי בן ואני אקבע, זו הכוונה שחנה דיברה על עסקי ליבה, על האיברים שנמצאים מעל הלב. זה סדר הסוגיה למי שנוח לו לראות את זה ככה. סוגיה מאוד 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 פשוטה. ממשיכים. תחברו בין האיברים לתפקידיהם, נו באמת, קלי קלות בשבילכם. חנה דיברה מתוך ליבה, חנה ביקשה מה שם שלך ראותי ליבה, או חנה שאלת השם מדוע לא ממש תפקיד הדדים שנמצאים במקום ליבה. כמובן שהתשובה היא ג', ברור. טוב. עכשיו, הספר פה הולך למשהו מאוד מאוד חשוב. אנחנו כבר מתקרבים לפורים. בפורים במגילת אסתר כתוב, ותומר אסתר למלך בשם מרדכי. זאת אומרת שאסתר סיפרה למלך אחשוורוש שגילו שרוצים להרוג אותו, היא גם אמרה שמרדכי הוא זה שגילה את זה. היא הייתה יכולה להגיד, תקשיב, שמעתי שרוצים להרוג אותך. למה חשוב להגיד מי אמר את זה? אנחנו רואים אחר כך שהדברים התגלגלו כך שבזכות זה שהיא אמרה שמרדכי הוא זה שאמר לה את הדבר הזה, אז המלך אחשוורוש נדע שנותו בלילה, ואז הוא הסתכל בספר הזיכרונות והוא ראה שבזכות מרדכי הוא ניצל ולא נעשה את זה שום דבר, ואז הכל התהפך. ואז אומרים חז"ל, כל האומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם. אוקיי? עכשיו, הגמרא, אנחנו רואים מאוד מאוד הקפדה, גם במשנה, גם בגמרא, הקפדה גדולה ויתרה, שכל אחד שמביא שמועה, מביא איזשהו אמרה, מביא איזושהי הלכה, מביא גם את מי שאמר אותה. וזה עוזר לנו ללומדים גם אחר כך להתחקות אחר השיטות. הנה, זה לשיטה של הרב הזה, זה לשיטה של החכם הזה, וזה רק בזכות שהביאו את השם שלהם, את שם האומר. יש מספר מעלות לאמירת דבר בשם אומרו. כך יודעים מה מקור הדבר, כמו שאמרנו, מתייחסים לשמועה יותר ברצינות שיודעים שאדם גדול אמרה, ויש בכך ענווה גדולה לאומר. מי אמר דבר בשם מי בסוגייתנו? אז ראינו, רבי אלעזר משום רבי יוסף בן זמרה. אוקיי? חשוב מאוד. להסתדל לזכור מי אמר ומי שמעתי. זה גם עוזר לי רק לסדר את כל הדברים שאותו חכם אמר, ולראות אם יש סתירות ביניהם. הגמרא עושה את זה הרבה. ממשיכים. בואו ננסה ללמוד. אז בואו נקרא עכשיו שוב את גמרא, אני אקח את זה ביותר גדול, בסדר? תמיד אנחנו קוראים בסוף, שומעים, אני אקרא את זה בסוף ממש. יאללה, ממשיכים. רבי יוסף בן זמרה היה מגדולי התנאים בתקופתו של רבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא זה שחתם את המשנה. מחבר המשנות, רבי יוסף היה גם מחותן עם רבי יהודה הנשיא. בנו של רבי יהודה הנשיא נשא לאישה את ביתו. אוקיי? לרבי יהודה הנשיא היה בן, לרבי יוסף הייתה בת, והילדים שלהם התחתנו. רבי יוסף בן זמרה נחשב לאחד מגדולי החכמים בדורו. וזכה להאריך ימים.
שמועות ולימודים רבים מובאים בשמו בגמרא, והוא קונה זקן ויושב בישיבה. רבי יוסי הכהן הוא מקום קבורתו בגליל. תקשיבו, בגליל יש המון המון קברי צדיקים, זה פשוט מדהים. טוב, ממשיכים. מעשה שהיה. מציאת קברו של רבי יוסי בן זמרה. על מציאת מקום קבורתו של רבי יוסי בן זמרה ישנו סיפור מעניין שהתרחש בדור האחרון. הרב מאיר יהודה גץ זצ"ל, שעלה לארץ מתוניסיה, היה גם הרב של החמד לפני לפני שנתיים. כיהן מיד עם בואו כרב יישוב קטן שהחל להיבנות בארץ באזור הגליל. היישוב כונה באותם ימים ההר האדום, ובערבית רוס אל אחמר. נחמד. על שם האדמה האדומה עליה הוקם אדמת חמרה. מספר אחד מבני היישוב, פעם אחת נעלמה לי תרנגולת במושב. חיפשתי אחריה בכל מקום, אך ללא הצלחה. לאחר כ-20 יום, חזרה התרנגולת מלווה ב-10 אפרוחים קטנים. תמהתי, לאן נעלמה וכיצד שבה? סיפרתי לאבי את העניין, והוא אמר לי, לך וספר זאת לרב גץ. סיפרתי לרב, והוא ענה לי, לך אחרי התרנגולת בערב, ותראה לאן היא מובילה את האפרוחים. עקבתי אחרי התרנגולת, עד שנעלמה בפתח של מערה צרה. באתי וסיפרתי זאת לרב, והוא הזמין מיד ניידת משטרה עם פנסים גדולים. הפנסים העירו את המשטרה, ולעיני כל הנוכחים נחשפה מערה גדולה ורחבת ידיים. למחרת, הזמין הרב רבנים ממשרד הדתות ומהמחלקה הממונה על המקומות הקדושים, שערכו חיפושים של קברי צדיקים בגליל, ובדיון שנערך בביתו של הרב, התברר שזהו כנראה מקום קבורתו של התנא, רבי יוסי בן זמרה. מאז מאורע זה שונה שם היישוב משמו הערבי לשם העברי, כרם בן זמרה בגליל. דרך אגב, תנא, אם כבר הזכרנו, זה חכם מתקופת אוי ואבוי מי שלא יודע את זה. חכם מתקופת המשנה נקרא תנא, וחכם מתקופת הגמרא נקרא, אוי ואבוי מי שלא יודע את זה, אמורה. עכשיו אתם יודעים, מי שלא ידע, אוקיי, תנאים מהמשנה, אמוראים מהגמרא. לדוגמה, רבי יהודה הנשיא ורבי יוסי בן זמרה היו תנאים. רבינה ורב אשי, רב נחמן וכו' וכו', רבי יוחנן, היו אמוראים. האם אתה זוכר את סבא של סבא שלך? האם הנך יודע עליו משהו? נקודה למחשבה, כן? חכמי הגדלה, הגמרא היו כל כך גדולים שאחרי אלפי שנים מאז פטירתם קוראים ליישובים בארץ בישראל על שמם. כמו שכתוב, החוכמה תחיה בעליה. הנה זה הציון שלו. תראו איזה יופי, באמת. זה דבר מדהים. טוב, אז עכשיו אנחנו נקרא לסיכום את נסכם ונקרא את את הגמרא שוב. ראינו שחנה מתפללת על ליבה, שאלנו מה זה על ליבה, מה זה על אל ליבה, או אל עצמה, מה זה אל ליבה, אלא כוונה משהו שנמצא על הלב שלה, מה נמצא על הלב, יש לה את הדדים שתפקידם להעניק את התינוק, והיא שואלת כל דבר שבראת בי, בראת בי בשביל תפקיד כלשהו, למה בראת לי את זה אם אתה לא נותן לי תינוק בשביל להעניק אותו, ותן לי בבקשה תינוק להעניק. וחנה היא מדברת על ליבה, אמר רבי אלעזר משום רבי יוסי בן זמרה, על עסקי ליבה. אמרה לפניו ריבונו של עולם, כל מה שבראת באישה, לא בראת דבר אחד לבטלה. עיניים לראות ואוזניים לשמוע, חותם להריח, פה לדבר, ידיים לעשות בהם מלאכה, רגליים להלך בהן, דדים להעניק בהן. דדים הללו שנתת לי על ליבי, למה נתת לי לא להעניק בהן? תן לי בהן ועניק בהן. שימו לב שאני עכשיו קראתי, זה נשמע פשוט, אבל אם אתם תנסו לקרוא, אתם תראו ש... זה לא ברור פה איפה סימני פיסוק, אבל לא להתייאש. ככל שמתרגלים ללשון הגמרא, גם יודעים איפה להניח. ראיתם שאני גם קצת נתקעתי? לומדים איפה להניח את הסימן שלה במקום הנכון, את הפסיק, את הנקודה במקום הנכון, גם לפי ההיגיון. אבל צריך להתרגל לצורה שבה הגמרא מדברת. ואם עכשיו אתם מנסים לשים את הפיסוק, זה לא הולך לכם, לא להתייאש. מתרגלים, לאט לאט, זה שפה חדשה. אז שיהיה לנו הרבה הרבה הצלחה. לא, אני זוכר שחצי לומר לכם עוד משהו. מה צריך לעשות? אוקיי, אז יש לכם פה את העמוד הזה של המטלה, פשוט לעשות את זה, בסדר? זה הכל, זה שטויות. לעשות את המטלה הזאת, 1, 2 ו-3. היום המטלה כלילה ושיעור כליל, שיהיה לנו הרבה הרבה בריאות, ונקווה ששבוע הבא כבר ניפגש באמת בכיתה ונלמד. ביי!